כולם, ברוכים הבאים לסרטון החדש שלי. אני והבוס עושים לכם עמתי ממש ממתקים וחטיבים. טעימות. כן, מבחן טעימות. מה, נו, זה טעימות ממתקים וחטיבים? כן, מבחן טעימות. אז קודם מגיע לנו כזה משלוח מאחורי הדלת, אז היום מגיע לנו משלוח למשפחת זילברגלייט, עם מכתב שנברי והכל יהיה בסדר. תודה רבה. תודה, אין עליכם, באמת. אנחנו מתגעגעים מאוד ומשיקות. כן, הפתעתם אותנו. אז זה המערה שקיבלנו. כל הממתקים הם ממש, הם ממש כבד. כל הממתקים הם לא מהארץ. זה בעצם ממתקים שיש רק בחול וזה יבוא. אז החלטנו לתרום לכם. עכשיו, אני עושה את הסרטון עם אבא כי אין על אבא, אבל גם אין לי יותר עם מי לעשות. כי ברוך השם, ניקול ו... חולי קורונה. כן, רק אני ואבא חולי קורונה. אז מותר לעשות. טוב, נשתמש בכפפות, כי אחרי זה אמא וניקול ירצו גם לאכול מהממתקים, אז כדי לא להדביק אותם, ניקח רק עם כפפות. אני ימיני, לורן שמאלית, אז שימו לב. כן, אז יש לנו... טוב, אז נפתח כזה חטיף, נגיד מה אנחנו חושבים, וזהו. טוב. וניתם? כן, ונגיד לכם, אם כדאי. דביי. יאללה, פתח. נתחיל מזה, זה יצא ראשון? יאללה, זה החטיף הראשון, הוא נראה ככה, תראה להם את זה. קוראים לו סניידרס. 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 אוקיי. נתחיל את זה, נראה, יש פה איזה משהו שנפתר. אבא בחיים לא עשה איתי נראה לי סרטון. לא, אבל... אין לך, גם ככה ריח ואין לך טעם, מה אתה בריח? אני מתחיל לחזור, הנה פתח. שתדעו שלי אין ריח וטעם, נעלם לי מהשנים, שיש לי קורונה. בוא נראה איזה נראה, תסתכלו. יואו, זה כמו בגלה כזה. וואי, זה נראה טוב. טעים. מלוח. מלוח במתוק. מלוח מתוק, כן. מלוח מתוק. כי זה בטעם דבש. טעים. כמה הגענו לזה מ-1 עד 10? אני נותן. תלוי כמה את רעבה. אני נותנת איזה 6. גם אני. זה חמוד. לקחתי מילים מהפה. טעים. יאללה, הבא בתור. תבחר. בוא. טוב, אז זה החטיף הבא. נראה ככה. זה בעצם חטיף עם נטיפי קרם בוטנים ופתיתי אורז. נראה לי זה אמור להיות ממש טעים. הראשון היה קצת שומני, נשאר לי פה שומן על הכפפה, אבל... זה כמו בגלל, טעים אבל חמוד. מיוחד כזה. כן, לא רגיל. לא כמו במבה רגילה. כן. לא נכתב, מה קורה פה? אה, יש פה קטע של לפתוח את זה. מה זה? זה חול, זה לא לקרוע. יש פתיחה מיוחדת. הנה, הראשון ככה נפתח. בוא נראה. שוקולד כזה. ככה זה נראה. זה כמו פצפוצי אורז עם שוקולד. טוב, אני לא אקח לך אל אבא. כאילו יש, אמרנו שאין טעם. דברים מלוכים ומתוקים מרגישים. חסר הרגש טעם. כאילו מרגישים, אבל ממש בקטנה. זה קראנצ'י כזה. חמוד. זה מתוק מלוח. זה גם מלוח, או שזה נשאר מתוק מלוח. יש בזה גם מתוק וגם מלוח. אבל זה חמוד. נחמד. נחמד. גם שיש מתוך 10 לדעתי. כן. חמוד. כן, טעים. טוב, עכשיו אני אבחר. יאללה, תבחרי. נפח את זה. זה נראה לי כמו קורנפלקס. אפל ג'קס. ככה קורנפלקס. כן, זה כמו קורנפלקס. נראה לי זה יהיה ממש טעים עם חלב. כן, זה קורנפלקס כזה. קורנפלקס? זה בדיוק מה שאתה אוהב. טעים. קורנפלקס, יש איזה טעם של קורנפלקס. טעים, נחמד. קורנפלקס רגיל, אז נראה לי 7 מזוכז... טעים. יאללה, אלף, חד. את אוכל לקורנפלקס, את צריכה לתת ציון, אני לא אוכל. זה טעים, זה כאילו כזה 7-8. אבל מה? זה בסדר. זה, יש 2 כאלה. נפתח אחד. נפתח רק אחד, ככה זה נראה.
אוקיי. ככה זה נראה. תכף נגיד לכם אם זה טעים. לדעתי זה גומי. אם זה לא טעים, אם זה טעים מאוד. עדיין זה מגרה, כי זה משהו חדש, זה משהו שלא יודע, לא מוכרים את זה בארץ. כן, גם אין את זה בארץ, בגלל זה זה כמובן. אין, זה משהו שמגניב, בא לך. כן, זה כמו גומי. גומי גם. נראה ככה, בגלל. כן, זה ממש. גומי גם. לא טעים. לא, טעים. יש את זה בצבעים. האמת שלי זה כזה טעם. יש לי עם טעם. גומי גם כזה. מה? אחי. לא בא לי. לא? לא? אני לא אהבתי. 4, 3. זה חמוד. זה דוגונים בערך, אבל רגיל כאילו, לא... התלהבתי. אהבתי על זה. לא שומעים. אבא, היום החלפתי הזדינים. מתוק, מתוק. יאללה, נעבור הלאה. אני ואבא, הזמנתי בעצם את אבא אליי לחדר, מי שלא הבין. אבא בחדר שלו, אני בחדר שלי, ואבא בא אליי לפעמים לבקר, כי לי משעמם. אז וואו, זה נראה לי טוב. זה נראה כזה, קריספי כזה, קראנצ'י, קראנצ'י, לא קריספי. וואי, נראה לי זה טעים. זה 100 גרם, 100 גרם. זה הקורונה עושה לו את זה, הוא לא ככה בדרך כלל. זה 100 גרם, כאילו יכולת להם גם בגרם. תן לי את הגודל, כל כך. גדול. יחסית, כן, יחסית לממתיקים כזה. תדעת מתמיד. אה, זה מלא ראשון, בצורה שלו. זה טעים. וואי, זה לא ממש אהבתי. זה לחם ששמו קצת מלח וסוכר. זה לא לחם, זה כמו בגלים. הנה, שברי בגלים. זה דומה לזה. זה דומה לראשון, אבל השני יותר טעים. טוב, זה הייתי נותן 7. על זה נתנו 6. כן, 7. 7 כזה, זה עוד. זה פשוט יותר סוכר. כן, זה יותר מתוק. זה יותר מתוק. זה יותר קרמלי. כן. טוב. טוב, בואי נמשיך. וואי, יש את ה-M&M, אבל אין לנו איך לקחת אותו. אז לא ניקח. כן, זה קצת נפתח. איך ניקח? לא ניקח. מה, לא נדחוף את זה. אחר כך נפתח את זה. לא, ברור. טוב, זה פשוט ה-M&M, זה נמרח M&M, זה נראה לי ממש טעים. אז לפחות לא. אין ריח, מה אתה מריח? אני באמת לא מריחה. אני התחלתי להריח. אני לא מריחה כלום. איזה כיף זה להריח, איזה טעם וריח. פתאום מעריכים את ההרגשה של לדעת להריח. מעריכים את זה? כאילו כן, עם עין, אתה מעריך. וואו, זה נדיר. כשאני כאילו, נאבד לי החוש טעם והריח ו... בלי טעם וריח, את לא יכולה. הם כאילו אוכלים? אין טעם לחיות. תקשיבו, אתם באים למסעדה, ואתם אוכלים, ואתם לא מבינים מה אתם אוכלים. ככה אני הייתי. אין לזה... ככה אני עד עכשיו. אבל אתה יודע שאנחנו לא יחידים כל חולי קורונה ככה? שגם שכתבו לי מלא בתגובות. הצטרפנו למועדון, מה לעשות? לא, אנחנו לא יחידים. גם לא נהיה יחידים. טוב, זה לא נהיה. לא לפחד מזה, כן? יש ימים שיותר קשה, יותר פחות קשה, אבל בסך הכל עוברים את זה, זה שפויות. נכון. טוב, זה קורנפלקס רגיל, נראה לי נוותר. לא חרם סתם לפתוח. זה קורנפלקס רגיל, זה כמו שיש לנו בארץ. זה כמו זה, רק בצבע אחר. זה כמו של אלופים כזה שיש בארץ. וואו, זה נראה טוב. אבל מה זה, זה צריך להכין. מה זה? מה להכין? טרס. מה פתאום להכין? אז מה זה? זה מוכן, אבא. זה מוכן. היי, תזהר, אתה תשבור את זה. זה נראה כמו עוגיות כאלה עם פטל. מראה לכם כמו נסר, שחותכים פה בטל. זה נראה מאוד מאוד. זה נראה ל-10, לא, 6, 3. יאו, רגע, אני אבא. יש פה, יש פה 4 כאלה. אה, יש פה 2. יש פה, למה 2? בפנים, בכל אחד יש 2. איך הוא מתלהב? טוב, בוא נפתח. אוקיי. טוב, אבל מתאים עליה, הכל התפורר. מה התפורר? תביא לי חתיכה. זה כמו עוגיות כאלה. סליחה, לא פסדיני לא אמרתי. רגע, בוא נעשה חצי, מה נאכל הכל? תסתריך נראה. זה נראה כמו... יו. עכשיו אחרי זה נגיד פעם עם הדייסון.
זה, חכו, נלחץ. הנה, רואים? זה כאילו עם פטל בפנים. וואו, זה נראה טוב. אוקיי. לא טעים. זה קרה. מבאס. בפנים זה פטל. זה תות כזה. זה לא כזה טעים. לא הגבתי. זה כמו... כמו סנדוויץ' כזה מתוק. זה הוגיה קצת מוזרה, לא יודעת. זה משהו שלא מוכרים בארץ. זה... שתיים. צריך למכור פה כמה שנים בשביל אנשים יתרגלו לזה. איך הוא מפרגן? זה לא מהר מתרגלים לזה, אבל בוא נגיד, זה מ-10 כמה היית נותנת? שתיים. אין זעם, כי את לא, אולי את לא רעיבה. הייתי נותן. לא, עם קפה, עם איזה... לא הייתי קונה עם זה עוד פעם. עם תה, זה סבבה. גם 6 הייתי נותן בזה סבבה. מה 6? לא, לא. לא בא לי, זה לא טעים. זה סבבה. פשוט אנחנו לא רעבים. אכלנו כבר פה 500 קלוריות, בגלל זה אנחנו לא רעבים. אבל סבבה. אימא, תראו את כמה דברים יש. זה לא נגמר, המארז הזה. טוב, אולי נעשה עוד שלב? כי עכשיו אנחנו נאכל הכל, ניתן הכל ולא נשתמש בזה בסוף. לא. אז אולי מחר נמשיך סרטון? או שאני לא אפשר לסיים היום. אני לא אפשר להמשיך מחר, אבל... מה? רוצה לעשות מטריות לקינוח? תקשיבו, בגלל שאנחנו לא רעבים והרגע אכלנו ולא באנו סתם לפתוח הכל, אנחנו ניקח משהו אחרון, אבל זה נראה לי רגיל. טוב, בסוף גם קורנית הכל. אנחנו רוצים גם להגיע לציון 10, אבל בגלל שאנחנו לא רעבים ולא הכל, אז מ-6 אנחנו יורדים. אז חבל. אז מחר כאילו נמשיך עם זה, נמשיך בסרטון. היי כולם, אני יום אחרי. בעצם היום אני צריכים לעלות את הסרטון, אבל אני ממש לא מרגישה טוב. יש לי כל הזמן בחילות, וכאילו יש לי תחושה של הקו, אבל אני לא מצליחה להקיא. אז אני ממש מצטערת, אנחנו לא נפתח לנו את המתקים, כי אני לא יכולה להכניס כלום לפה, כלום. ואני גם לא רוצה סתם לפתוח ולבזבז אותם, שאין לי לא תחושת טעם ולא ריח, שבכלל איבדתי אותה היום. ונראה לי שזה סתם יהיה מיותר, שאחרי זה אני לא ארגיש טוב, כי אם אני אכניס עוד משהו לגוף אחרי זה, ייקח לי עוד לא יודעת כמה שעות להקל את זה, כי... יהיה לי עוד יותר בחילה, אז אני ממש מצטערת שאני לא נפתח היום את החלק השני. אז אני רוצה לסיים פה את הוולוג. תודה שאתם פה. תודה, אני מנסה, אני לא יודעת אם אתם שמים לב, אבל אני מנסה כמה שיותר לגוון לכם, כי אני בסך הכל בבית, בסך הכל אני בחדר. אין לי יותר מדי לקפוץ מאחורי הגב, אבל... אבל אני מנסה לעשות את הסרטונים כמה שיותר מעניינים שאני יכולה, למרות שגם אני חושבת שאני כזה, יהיה ימים שאני לא אעלה ולוג, כי בכל זאת אני לא מרגישה טוב, ובכל זאת אני לא פותחת מצלמה כשאני הכי לא מרגישה טוב ואני בוכה מרוב כאב, אז אני לא אצלם את זה, אני לא מצלמת את זה, ובגלל זה נגיד היום לא על הוולוג, כי באמת היום לא הרגשתי טוב, אז היום אני החלטתי לראות לכם את הסרטון הזה. אז אני מקווה, באמת מקווה שיהיה סרטונים מעניינים לעלות, כי אני לא אפגע סתם בערוץ שלי בשביל שיהיה סרטונים, אבל הם לא יהיו מעניינים. זה סתם לדעתי מיותר. אז אם יהיה יום שהוא לא יהיה מעניין, לא על הוולוג, אני מצטערת, אבל ככה החלטתי. וזהו, אז אני רוצה לסיים פה את הוולוג, למסוך ים המון נשיקות ללא רסיסי קורונה כמובן. כמו שיש לי את המדבקה בוואטסאפ וכל מי ששולח לי, אני שולחת לו אותה. אז זהו, בוא נסיים את הוולוג, תודה שצפיתם. שוב פעם, אני מצבי כאילו קצת החמיר היום, אבל בסדר. ישנתי את האמת, אני לא הרגשתי ממש טוב, ואז אמא אמרה לי שאני נוסחת לישון, אז ניסיתי לישון ונרדמתי וישנתי. עכשיו קמתי כי מחר יש לי
מחר יש לי בבוקר שידור בחדשות בוקר, אז בשבע וחצי מישהו מעוניין שיראה אותי בערוץ 12. אז אני צריכה לקום מוקדם, אז בגלל זה התעוררתי. וזהו, אז אני איתכם בקשר, ואני אוהבת אתכם המון המון, תודה.